מה אתה רואה? תסביר לי, מה כל הברזלים האלה? למה כל הברזלים האלה? הרשת הזאת על החלון? שלא יזרקו על זה אבנים. באמת? שלא יזרקו על אבנים וזה לא ישווה. ומה יש לנו פה מאחורה? בואו, בואו תראו, מה זה? מה זה? זה? כן? רמקול. זה לא רמקול, זה האקזוז, מפה יוצא כל הפיח, כל העשן של המנוע. כל מה שיש לכולם מאחורה, בואו סתכלו עוד. בואי, בואו, בואו. בטח, בטח, אנחנו נעמוד. מה יש כאן? בואי, אלה, תראי. זה תא לוחמים. מפה הלוחמים יכולים לצאת החוצה ולשמור על הג'יפ. ומה יש כאן? אפשר לעמוד פה. כן. אתם רוצים לעמוד פה? כן, לעמוד פה. רגע. אפשר לעמוד פה. כן, בטח. תפסי גם את לבד. חכי שהוא יסיים, בניה ייתן לך גם יד, הוא יעזור לך. לא יחסו, זה בסדר. למה? תנו לנו אישור. בואו תעלי, תנה אליי יד, תעזור לה. אמא, תוריד אותי. לא, לא, חכה, תעזור לה קודם כל לעלות. לא יחסו עליך, זה בסדר. למה? שאלנו אותם עכשיו, זה בסדר. קדימה. תעלו, תעלי. בואי, ניתן לך יד. תרימי רגל. קדימה. זה עושה מי וי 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 וי. כל הכבוד. סתכלו עליי. מה? כן, סתכלו עליי, שניכם חיוך. איילה, בניה. בניה, מהר נגמרת לי הסוללה. מהר חיוך? איילה, סתכל עליי. זה לא היה חיוך אמיתי.